שלום לכולם, אנחנו בפרק של סטארבאונד עם דוד ופוטייטו. הלן, לא, זה פוטייטו. הוא נופל ברק והוא נהפך לסופרמן. היה מגניב אם היית יכול לערוך את זה פנימה, אבל אני לא יודע איך לערוך הסכימה. חלק סינגר הוא מאסטר. אני יכול לעשות כזה ריברב, כזה פוטייטו. לא, אתה עושה כזה עריכה של סאונד כזה פוטייטו, כמו שעשיתי בסרטון שלי של האפידמיק. כן, טייד איילנד אפידמיק. אז אתה מוסיף ברק כזה שנופל. רגע, איך עושים טורצ'ים? מי יש טורצ'ים? לי יש 100. היה לי כמה. תביא לי. יש לך פנס, מה אתה צריך יותר מפנס? תסתכל על הפנס הזה, זה כל כך פאקינג מדהים. הוא לא טוב לי. כן, זהו, הוא לא טוב הפנס. יש פלייר, אתה רוצה פלייר? פלייר? לא, אני רוצה טורצ'ים. איפה, איך הוא בטעים? אסטחים. אין לי קול. בואו. טוב, אני אלך איפה שאתה היית. אני אחפש פה קול. שתרד למטה. את כל זה אתה עשית? נדע שלא. אה, מה זה? יש פה משהו דביק. זה הכל אני. אני דורך על זה, עושה פח... אה, אתה קרוב אליי, אז כנראה. מה זה? אוקיי, אני יורד פה. אני לא יכול להמשיך את הבית. אתה תמשיך את הבית? כן. אני לא סומך עליך. או וואו, נפלתי. לא, אין טוב. אני צריך לשאול פיקאקס. רגע, נחפש אחרי זה כוכב אחר, כן? ש... לא, אחרי שנזמין את החייזרים וכל זה. בטוח? כי החייזרים עושים את הבית. לא, לא, בוא נזמין אותם בכוכב אחר, כי אז הם יעשו את הבית. אבל אתה מבין שאחרי שאנחנו עוברים לכוכב אחר, אנחנו לא יכולים לחזור לכוכב הזה. אפשר, מה לא? בטח שאפשר. אי אפשר. זה יעלה לו תמלא דלק. אה, בסדר, נעלה. חברים, אני לא רוצה להלחיץ, אבל יש לנו די מפלצת בתוך הבית. מה? מה הבאת לנו, סטינגר? מה עוללת? יש לך חרב, יש לך חרב, סטינגר, פשוט תהרוג אותה. לא, זה הזין שלי. גישתה, גישתה. פויה, פויה, גישתה. פויה. כן, אני בטוח שזה יעזור לך. היי, יש אוכל. פתאום אתה רואה כזה, אני חוזר גיבור. אתה צריך לבנות ביקון, שזה בונים עם איירון אם אני לא טועה. טוח, עם איירון? איירון בעוד משהו נראה לי. עם הביקון הזה אתה לוחץ עליו, הוא מזמן חייזרים, והם תוקפים אותך ועושים לך את הבית. הביקון שולחת קרן לחלל? כן, בדיוק. זה לא קרן, זה אנטנה כזאת. קרן. בדיוק. מה פעם הצעקות? עמדתי, מה? חשבתי את זה אדמה וזה לא, זה קיר וזה נראה כמו אדמה וזה עבדו עליי. איזה מפחיד ללכת בלילה עם הפנס ככה? סלנדרמן, מה שקרה סלנדרמן? או שהם מתחילים... או, יש לנו עוד פעם מפלצת מעל הבית. זה הצרחות של משמעות את זה. הוא ענף אותי. לפחות לא יצא לי. אתה מכיר מישהו שיצא לו? כן, כן. רגע, מה אמא, מה אמא, בסדר? מי? מה אמא, מה אמא? מה אמא, מה אמא, בסדר? פוטייטו. מה אמא, מה אמא? פוטייטו, ברק. אתה שם את הטורצ'ים פה? וואו. אין, לאינטרו אני אעשה משהו כזה. חרגו אותי. לא הרגו אותך, פשוט נפלת כאתה פרוץ. לא נפלתי, הרגו אותי, אני אומר לך. למה אתה מזלזל בי? הרגו אותך כנפלת. סינגר, יש לנו מלא. אתה יודע? רגע, אולי אני אקח את זה משם. יש בעיה, אני לא יודע איפה אני... לא יודע איפה... אתה נפלתי. אני נפלתי ממש ממש עמוק. אתה יודע ש... אתה לא שומע את פוטייטו שהוא צועק עליך, אבל אני לא שומע אותך. אח, מה זה? אם מישהו רואה אותי, בבקשה. אני לא יודע איפה אתה. הנה פוטייטו. היי, מה קורה? אולי נעשה על זה לייב מתישהו, זה יהיה מגניב. כן, תחת, סיום, זה יהיה אדיר. סלינגר מאחסן לנו את השרת, אז מה עוד אני רוצה? חבל. $100 לפרמיום בטוויץ'. וואו. היי, פוטייטו. לא, לא, לא. אין לי חיים. הפלתי אותו. מה הפלת אותו? הפלת אותו עליי! אוקיי, עכשיו. אופס. או, תודה רבה על הטורצ'ים. זהו, יש לי טורצ'ים. תגידו לי מזל טוב. וואו! וואו!
פוטטו. הורדתי את העץ גם מהספינת חלל, מהחללית שני. למטה. זה בעברית, מה? גם, לא? ספינת חלל, מעבורת חלל. מעבורת חלל. או, יש פה מלא איירון, וואו, יש פה כל כך הרבה. זה לא איירון, זה ברזל. מטיל ברזל. מטיל ברזל. סליחה, זה לא איירון, זה... לא, ברזל זה ב... אה, זה ברזל. אתה איך את רוצה להגיד? כן, כן, זהו. יש שם כל כך הרבה איירון למטה, אבל פשוט הכל במים. אה, מה זה היה? לחצתי על הגלגלת וזה... אה, זה עושה... אם אתה לוחץ על הגלגלת, זה גם מופיע לך... סטינגר. תלחץ על הגלגלת, סכן. סטינגר, אתה יכול לרדת לפנס ולהעיר לי על האיירון? מה יש לך? זה הופיע לך על זה של הקרפטינג. יש בעיה קטנה, מתתי. לא נורא. כולנו מתנו פה. כן, אבל יש פה גוזל, ואז הוא הופך לפשוש. אה, רגע, יש לך את זה גוזל? עושה לי one hit. אצלי זה צמח כזה שגדל? באמת? אצלי זה פשוט כזה ביצה, אתה, ואז זה פשוט פוקע דרך הביצה שלך. כאילו אתה לפני שאתה פשוש, אתה אני? כן, בדיוק. אני, כי אתה לא אני, ואני זה לא אני. הבנתי אותך. הבנת? בטח שהבנתי. היי, פוטטו, גם אתה? גם אתה מתת? מעניינים. לא, סתם חזרתי. היי, דוד. ציני, ציני. הבנת? הוא היה ציני. בליץ. לא הייתי. אופה, סגל את זה בית יפה עם חלונות. הייתי ציני, אני פשוט. צריך להיות עוד יותר גבוה. אבל רגע, דוד, יש פה בעיה, דוד, יש פה בעיה. אין פה נוף. תקל את זה, תקל את זה. בסדר, נו. זה יפה עדיין, עדיף על... עדיף על כלום. מה, לא ככה? לצאת הזאת עושה קולות של פלוצים ויוצאת עליי, אני לא... אתה מצליח שזה לא סטינגר? רגע, אפשר להכין פה חרבות? אין פה סליחה, זה יפה. מה זה? המפלצת הזאת, די! אני בא לעזור לך. איפה מפלצת הנודים? איפה The Node Monster? היא עמוק, עמוק. עמוק, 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 עמוק. The Node Monster, איפה הוא? עמוק, מאוד עמוק. עמוק בתחת. רגע, רגע, אז איך אני מכין את הקרפטינג טייבל? מה? עדיין לא עשיתי את זה. יש לך רוד בודם פלנקס, נכון? לקרפטינג 41. אתה לוחץ C. עושה קרפטינג טייבל, מה זה קשה? לא חצי, עושה קרפטינג טייבל. קרפטינג טייבל או אצלי? זה כמו כזה, איך בונים מחשב? לא, אצלך, אתה יכול גם בקרפטינג טייבל. דוד, מה זה המדריך הזה? זה כמו המדריך, כאילו, איך בונים מחשב? אתה קונה את החלקים, ואז אתה בונה מחשב. אה, מישהו השאיר פה 6 פיקסלס, איך אתה מכין סלט? לוקח ירקות, מכין סלט. מערבב אותם ביחד. חותך, מכין סלט. עזוב את החותך, מה? עזוב, לא, לא, תודה. תודה. וואט? תודה. מה זה, איזה קבוע קופץ? מה, צילו? אז זה המפלצת? זה שמפליצה? לא, זה לא מפליצה. איי, לא? קיוויתי. עוד אחד, יש פה עוד אחד. עוד אחד. תעיף עוד. קרפטינג טייבל. יש, אני מכין קרפטינג. אבל זאת אחד. זאת לא תוקפת אותנו, דאפי. עזוב, היא תוקפת אותי. אומייגאד, דוד. אתה רוצה, כולם רוצים להרוג אותי כאן. רגע, אני אעשה עוד קרפטינג טייבול. מה, אתה עושה את אחד? אני רוצה לשים אחד פה. יש לי, יש לי עליי, יש לי. זהו, שמתי. יש לי עוד אחד. היה לי שתיים. טוב, רגע, אני רוצה לעשות פשוט קשת. מגניבה כמו של פוטטו. אני בעצם לא צריך קרפטינג טייבול. מגניב. איפה הפלנט פייבר שלי? יש בה... הכנתי קשת כבר קודם, שאתה חושב. מה אתה רוצה? זה לא שמעתי שאני חושב. כן, זה כן. לא, זה לא. נולדתי ככה, זה לא שמעתי. ככה נולדתי. מה זה אל בר למעלה ב... זה ימין ושמאל. זה בשביל נשקים. אוקיי, אין לנו עדיין. אתה יכול לשים את הקשת פה? left ו-right, אוקיי, סבוד. אני לא יכול לשים את הקשת כאן? לא, כי קשת זה two-handed. אוקיי. אני אף פעם לא הבנתי איך להשתמש ב-left ו-right הזה, זה מתיק יותר. לא, כאילו, עם היד השמאלית אתה מחזיק חרב, וביד הימנית זאת חרב.
לא, אתה יודע מה אתה עושים מיד עם אני. דרך אגב, שכחתי מתי התחלנו את השעת התחלה של הסרטון. אני בערך זוכר, נראה לי עוד דקה ככה נפסיק. בטוח? זה נראה קצת מדי. כן, אז בוא נמשיך, בוא נמשיך עוד 5 דקות. יאללה, בוא נפנק. אני בטוח שהצופים שלנו ישמחו. אני בטוח שהצופים ישמחו. כזה, לא! לא להפסיק! אני רוצה לראות את פוטייטו! בום, ברק. אוי, אוי, נתקע לי, אוי. אתה מכיר את שסם? שסם. אתה יודע, שסם, ונופל עליו ברק. וואו, וואו, דוד. שסם. אתה מכיר את שזם? שזם. שזם, שזם. בלק אדם. שזם! כן, ככה, זה פוטייטו! בום! אתה הופך לזקן בין שמונים. אתה הופך לזקן בין שמונים. באמת? אני כבר עליתי... למה יש לי את התקיעות האלה בידן? עליתי כבר למעלה. זה אינטרנט של סינגר חווה. מה? תכלס, נכון? רגע, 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 לא, לא, לא. יש לך שינוי כל כדי. מה? מה? לא, לא, אין לי. איפה אתה, פוטייטו? אני למטה, עמוק. יש לי את המצפן הזה שם. אומר לי איפה. יש... אני אספר לך איפה הוא. לא, בשם שלו, סתכל, בדמות שלו, שמאלה. לא, אצל סטינגר יש סימן קריאה בגלל שהוא לא פה כי הוא מת כי הוא אחרי דאטה. כתוב, אני חצי שעה רואה את המסך, גיים אובר. יש ריספאון, ואני לא יודע אם ללחות עליו או לא. מה זה מיינקראפט? מדריך לנוער שלום. תגידו לנו, בתגובות כמה פעמים אמרנו מיינקראפט בסדרה הזאת. דרינקינג גיים. רגע, לא, גדם. תגיבו. שתכתלו לנו באשטג מיינקראפט. בבקשה תגיבו, אחר תגיבו. גם מיינקראפט, מיינקראפט. לא פעם למה תגיבו, פשוט תגיבו. אני אגיב לך, אתה יודע מה? בבקשה. מיינקראפט. תנועה של תגובות. אני אגבתי לך פעם. תקיע לו חברים. זה כמו חלום שמתגשם. אבל כאילו זה לא נחשב, סינגר. שיט. לא. לא, שיט. סינגר פותח ברוץ חדש, קורא לו שתיים קוף. שתיים קוף. מסתובב ומקלם אנשים. הולך לערוץ של עצמו וכותב שתיים קוף. הולך לסרטונים שלו, איפה שעושה פייס, כמה איזה מכוער אתה? אוי, שיט! או, כמעט מנתתי. למה שאני נופל למים זה לא מוריד לי את הדמג'? מה, זה לא מיינקראפט? עוד פעם. נראה לי קצת שיארתי את הבית עם קצת כחול. באמת? מה, עשית את הגדיר את המכוער הזה? כן. הנה, דו, מתחתך יש מלא איירון. סבבה. תודה. אין בעיה. פוטייטו. לסטינגר זה בסדר, יש לו את הפופ... סטינגר, ישראל. סטינג. לא, זה עם פ... סטינגר. פשוש. אתם מגבילים אותי. פעם הייתי בן אדם רציני. טופ פופ! ואז הוא גילה מה זה יוטיוב. פעם הייתה לי עבודה. עבודה מה זה? זה לא אומרים? וואו. אנחנו יוטוברים, אנחנו לא יודעים מה זה עבודה. מה זה? מה זה? זה מועדון חדש של מיינקראפט? זה קבוצה בפייסבוק? מה זה פייסבוק? מה את המפלגה הזאת? אוי לא עשינו להם פרסום. אז בוא נעשה כבר פרסום לכל השם. הליכוד. ישראל. יש עתיד. אל ביתנו. ישראל היום. ישראל היום. שס. ישראל היום זה עיתון. בטח הולכים לתבוע אותו, אני חושב. רגע, ישראל היום. ישראל אתמול. טוב, יאללה, יאללה, נגמור את הפרק. עלי ירוק, עלי ירוק. דיסני. אני לא מצליח לעלות פה. נגמור את הפרק? לא יודע. נראה לי זהו. עוד חמש דקות. טוב, נעשה פרק ארוך. דוד, בוא לפה. לא, רגע, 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 אחרי זה צריך לרנדר את זה. אז לא נעשה פרק ארוך. דוד, בוא לפה, אבל. ופוטטו לא יודע לרנדר. מה זה רינדו? אישית, למה אני תראינו? אני רואה, אני תמיד קורא לי, אני רואה את הרקע הזה, וזה נראה כאילו זה חלק מה זה. זה מה שקרה לי פה. אבל זה לא. זה מה שבאתי לפה. קראת לי את זה חמש פעמים כבר. אני צריך לזכור, שהריקע זה ריקע. מישהו השאיר פה מריחואנה ליד ה... ליד האוהל. אוי שיט, זה שלי. מאוחר מדי, כבר רישנתי את זה. זה היה מהיר, דוד. מה זה, הוא מדי?
הוא בטח כולו כזה מכניס את זה לפה, מהר מתחיל ללעוס כזה, בולה, אין, אישון. שמע, יש לי פה קאמפייר, יש מריחואנה. יש מריחואנה. אני בטוח שלא, אני לא היחיד שעליתי על זה. אז מה, אנחנו חינוכיים היום, אה? כן, לא לעשן סמים, ילדים. זה לא בריא, תראו אותנו. תראו את דוד. תראו את סטינגר. תראו את פו, תהי, תהו. תראו את... מי מסומם? אה, תוקפים אותי. מי מסומם? טייטו, תגן עליי. מה זה תגן עליי? תגן עליי. יש! הגעתי אל האור! יש מוזיקה שתקבע ברקע. מה זה? מה זה הפי פי פי? מה זה? אתה מת... אתה נחנק נראה לי. כן? וואלה, באמת נחנקתי. וואלה נחנקתי. אני צריך לישון. אבל אתה רובוט, למה אתה... זה לא הגיוני. פה עוד היום? חוק לוריה. טוב, יאללה, בוא נגבור את הפרק, אחרי זה... לוריאליסטי. אפשר, כן. נתכלס. מה? 20 כדורים בלו, מה אתה איתה? או, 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 קישטה, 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 קישטה. קישטה, פויה, פוי! רגע, לא, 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 לא. הלו? הלו? אתם חיים? אני רוצה לדעת אם אתה חי. אפשר להזמין פיצה? טוב, יאללה, יאללה, יאללה. בתור הפרק כמו של בוף. יאללה, אז אם אתם אוהבים את הסדרה, תנו לייק. תעשו נוסף! תנו סאב למסכן הפוטייטו פה הנואש. הוא עושה, מה הוא צריך? הוא רובוט עם קסדה של גלדיאטור, מה הוא צריך? הוא יכול לעשות. חוץ מזה, אם אתם אוהבים צ'יפס, אז זה יחלה ערוץ, ויאללה. נקודם בפרק הבא. יאללה. ביי.